להתקבל למרוץ המיליון. בתור הזוכה של המרוץ המיליון אני הולכת לחשוף לכם את כל האמת. בתור המודחת הראשונה של המרוץ למיליון, יש לי גם כמה טיפים שממש יכולים לעזור לכם באודישנים. הטיפ הראשון, אינטראקציה זה המפתח הכי גדול באודישנים שלכם. מעבר לזה שתלכו עם פרטנר ששניכם מוציאים אחד מהשני את הטוב ביותר, תבחרו גם פרטנר שיש לכם איתו כימיה שהיא פשוט מעולה. תדאגו באודישן לא רק לדבר עם המלהקים, אלא גם לדבר אחד לשני. בסוף אתם באתם כזוג, לא כיחיד, אז זה ממש חשוב שאתם תדברו ביחד גם. ככה באמת תוכלו להראות למלהקים את הקשר ביניכם בצורה הכי טובה שיש. הטיפ השני, שהוא סופר חשוב, אני לא מבינה איך לא מדברים עליו מספיק, זה אל תחכו שהמלהקים ישאלו אתכם שאלות, פשוט ישר תדברו בחופשיות. זה צריך להיות ממש שיחה זורמת שלכם איתם, תתייחסו אליהם כאילו הם חברים שלכם, משפחה, לא כאילו הם מלהקים. ואם הם עכשיו שואלים אתכם שאלות, אז אל תענו להם בתשובות קצרות ומשעממות, באמת ככה תענו, בלי לחשוש ממה שיצא לכם מהפה. אל תחשבו כאילו אתם חופרים להם, ממש לא, הם רוצים לשמוע אתכם מדברים. הטיפ השלישי יישמע לכם הכי נדוש בעולם, אבל באמת תהיו עצמכם. אל תנסו להיות זוג שכבר היה במרוץ, אל תנסו להיות מצחיקים בכוח, כאילו תהיו פשוט איך שאתם ביחד במציאות, זה מה שהם רוצים לראות. לא להתבייש, לא לחשוב שאתם עושים פדיחות, להפך, אם אתם עושים פדיחות, מבורך. אני ואלרום רבנו באודישן הראשון והשני, ובוא נגיד שעשינו המון פדיחות. אל תסתירו את הרגשות שלכם. אם עכשיו יש לכם איזה משהו להגיד, תגידו אותו. באמת, אל תחשבו יותר מדי. הטיפ הרביעי לא חובה בכלל, אבל זה יכול להיות ממש נחמד אם תגיעו באיזשהו צבע תואם. למשל, אני ואלרום הגענו עם הקפוצ'ון הזה של יוטיוב האדום, ובהמשך גם היינו האדומים. כמובן תגיעו בסטייל שלכם. אני פשוט חושבת שהמלהקים ככה יכולים לראות שאתם על אותו קו, והם ככה יכולים לדמיין אתכם איך תהיו כזה בתור זוג במרוץ, אתם מבינים אותי? והטיפ החמישי, שלדעתי הוא תקף לכל אודישן, לא משנה איזה תוכנית ריאליטי, זה תאכלו איזה משהו לפני, אל תגיעו על בטן ריקה, באמת, אני אישית, כשאני רעבה, אני הרבה יותר עצבנית, אני הרבה יותר לא אני, אז עדיף שככה, אפילו תפוח, איזה משהו חמודי דודי. אל תגיעו עכשיו מפוצצים או משהו כזה, אבל כן, ככה תגיעו שבעים. יש לי עוד טיפים, אבל אני מרגישה שאני כבר מתחילה לחפור, אז תגידו לי אם הייתם רוצים חלק 2. אגב, גילוי נאות קטן, חלק מהטיפים שהבאתי לכם כאן, אז זה טיפים שבכלל מעיין, אם אתם זוכרים אותה, מעיין ובתל, הן בנות דודות שלי, אז הן היו במרוץ למיליון עונה 3, הגיעו לגמר מקום שלישי. היא בעצם סיפרה לי את כל הדברים האלה, וזה סופר עזר לנו באודישנים, אז אם זה עזר לי וזה עזר להן, אני חושבת שזה לגמרי יכול לעזור לכם. וגם אם לא, תמיד תזכרו שהכל לטובה, באמת, כאילו מה ששלכם יהיה שלכם, ומה שלא, אז לא. תחשבו חיובי, או שאל תחשבו על זה בכלל, פשוט תזרמו, תעשו את זה, זה חוויה בסך הכל. וזהו, שיהיה לכם המון בהצלחה, ביוש. וואי, למה אני מדברת כאילו זה סרטון ביוטיוב? בואו ליוטיוב בכל מקרה.